טוב. מה שאנחנו עושים עכשיו, תחלקו לזוגות, נחלק אתכם לזוגות, וכל צמד צריך להתגנב למעלה למפקד הסמל. קדימה. תמיד יש לו חיוך על הפנים. אני נולדתי די בכפר, באתיופיה. לא באנו ממקום של פינוק ושגדלנו בעגלות. זה קצת ישר, נולדנו ישר כי הלכנו לשטחים, כל אחד היה רועה צאן, היה... הוא עלה ב-2007, אם אני לא טועה. 2007? ו-12 שעות לפני שהם עלו לארץ, אבא שלו נפטר שם. אני חלמתי, ההורים שלי חלמו, שיהיו בירושלים. אנחנו שונים, אנחנו יהודים, אנחנו אחרים, המקום שלנו זה ירושלים. בקנדה אני כבר מת עם מכפה אלון, זה היה הראשון שבו היינו. אנחנו שני עולים חדשים. Actually, I was born in Israel, and until the age of 5, I was in Israel, and then I moved to Switzerland. Maybe Mikona and I are really close together, maybe because we are Chayanim Bodidim together. We have a lot in common. Even though we're coming from two different cultures, we have the same objective, we have the same point of common, we are Jewish. מה חבר מקונק שניצח? עמוד שלי